באים, כן הם באים, המומינים המופלאים, בתוך העמק המלא שמחה, עם מים וכל המשפחה, משפחת מומין, משפחת מומין. אוהבים הם לטייל, ולפעמים להשתולל, מומין שלנו, מומין טרול, איתו בעמק גר הכל, משפחת מומין, משפחת מומין, משפחת מומין, משפחת מומין, משפחת מומין, משפחת מומין. מומין אבא חביב, שמנת וגדול, מומין אמא תמיד מטפלת בכל, בבית קטן הם גרים בשלווה ואהבה, עם הרבה ידידים והרבה חברים, בעמק קסום ומוזר הם גרים, נפליג אל העמק המלא שמחה, כולנו יחד, כולנו יחד, כולנו יחד. בבוקר בהיר אחד, זמן קצר לפני חודש ארגון, שבט אביחי הלכו לשחות באיזה מעיין. לאן אתה הולך, איתן? אני הולך להשיג השנה כסף בסניף. ואמא? אבל אם לא תגיע בזמן, תפסיד את ההופעות ואת הדגלנות. אבל איך תשיג כסף בכלל? אני אבקש מאלכס. ואם זה לא יהיה מספיק, אני אלך לעשות התרמות. בית בית אני אעבור, עד שאשיג את כל הכסף. וכך, הלכנו לדרכו, נחוש במטרתו איתן, לחפש כסף לסניף. בינתיים, בזמן שהוא לא בסביבת הסניף, החליטו החניכים של איתמר ועמיתי להשתובב קצת. מפה לשם, בעזרת שתי כיסאות ומגב, נשבר הצינור. וואי, תראו כמה מים, סוף סוף משקיעים בשטיפה בסניף הזה. רק חבל שמשקיעים עכשיו לפני הלילה לבן. אוי, עכשיו נזכרתי, אני צריכה לשטוף שבוע הבא. ואני לא. הודיה. כל הסניף מוצף במים והולך להתמוטט. אוי, איזה בסה, אני באמצע להכין צ'ופרים לישבץ. זה שוב פעם החניכים שלך? איתמר, חניכים שלך שברו את הברז. חניכים שלי? שוב פעם? איזה חניכים, יא אללה, בזמן שאני הייתי חניך זה לא היה קורה. וואי, כמה נראה לך שיעלה לתקן את זה? אני חושב שצריך לבחור בין זה לבין היכל התרבות. מה, עד כדי כך? כן, נראה לי. מה עדיף? וואי, ברור שעדיף היכל התרבות. מי משתתף בשירותים של הסניף? וואי, הגזמת. ברור שהסניף יותר חשוב. תגיד, איתמר, גם חניכים שלי לקחו חלק בחירוב בסניף הזה? בהחלט, נראה לי הם עשו כנופיה נגד הסניף. אני חושב שצריך לעשות עכשיו יום שפה כללי, לא? יום שפה? שופע רעיונות טובים היום, נריה? עכשיו אני אחראית מפתחות סניף. נעשה פה סדר. אביטל, תראי, כל הסניף מוצף מים. בואי נבדוק קודם מה המצב בחדר מדריכים ובחדר ציוד. תראי את הכיסאות החדשים שלנו. מה קרה להם? אוי, כל הציוד שלנו נרטב. לא יישאר כלום לשבת ארגון. השם עמכם מדריכים יקרים, מה שלומכם? הודיה, כל הסניף מוצף מים, לא נוכל לעשות יותר פעולות חב"ד. השבח לאל, אדרבה. טוב שלא יהיו פעילויות מעורבות. בכל זאת אני הולכת לקרוא לאיתמר, הוא ידע מה לעשות. אני רעבה. איך בא לי להכין עכשיו איזה סיר פויקה טוב? פויקה זה דוחה. אני לא מבינה איך את אוכלת את זה בכלל. אני הולכת לקנות לי איזה פיצה או משהו. וואי, מה קורה פה? הכל מלא במים.
האופן שלי עלול להרס. אני רוצה הביתה. את לא יכולה ללכת, יש לך פה חניכים. זו הדוגמה הכי רעה שמדריכה יכולה לתת. זה בעיה רצינית, אה? תתקן את זה מהר. כל הטבע שלי נהרסות. אמרתי לך שתמיד עדיף שורש. די לריב, בנות. הודיה, מה הכי חשוב לך להציל? בוא ננסה להוציא את הציוד שקנינו. רק נזיז את זה. הנה החדר ציוד היפה שלנו. לא כל יום רואים את החדר ציוד נקי כזה. כל הבקבוקי צבע צפים מהארונות. מזל שאין לנו כסף למנעול הארונות. אז יצלול להביא כמה בקבוקי צבע? כן, לך, השם ממך. אבל תביא הרבה צבע ורוד, כן? מה פתאום, ורוד זה לבנות. אבל תיזהר לא להשפריץ לי מים על האיפור. נצטרך גם צלחות, מכחולים, לורדים, סיד, עפרונות, יוטה, קרפים, אגבים, פח, סקוטשים, רכזי חבב, מדריכים, שבט מעפילים, וכסף. היי, ההופעות מתחילות כל רגע, בואי כבר. ההופעות תמיד היו במוצאי שבת וככה זה יישאר. אין מה לעשות, במוצאי שבת יש אור חזקיה. די, אני חולה על אור חזקיה. הוא קורע מצחוק. עזוב אותה, גם ככה יש לה פחד במה. וואי, איזה מסכנים החניכים שלה. זה בסדר, אני ואור חזקיה נעשה במוצאי מופע משותף. אל תבואי בחמישי, אבל מה עם החניכים שלך? מדריך אמיתי דואג לחניכים שלו בכל מצב. טוב, נו, בסדר. אוי, הסניף הזה והשטויות שלו. חבל שהכנסתם אותה להדרכה. אמרתי לכם שצריך להכניס אחת מהחניכות השפיציות שלי. עכשיו כשכולנו פה, צריך לארגן לוז לחזרות גנרליות. עכשיו הישבץ האחרון שלנו לפני ההופעות. הודיה, תראי, מצאתי עוד צבעים בסניף משנה שעברה. מצאתי כתום וירוק. טוב מאוד. תשתמש בהם בשביל המקלט. הישבץ לא היה אמור להתחיל כבר? באמת אין לי מושג. אולי הם בדירה של השלפים? מושב לצים. נו, הודיה, מתי מתחילים בישבץ? ברגע שכולם יחזרו מהשלפים. עד שהם יחזרו, בואי נבדוק מה נשאר מהצבעים. בסדר, אם זה כל כך חשוב לך. אוי, הצבע הזה יבש. וזה בכלל לא טורקיז. מה זאת אומרת לא טורקיז? הבקבוק צבע מלא במים בכלל. מה קורה פה? כל הצבעים בסניף ריקים. מי עושה דברים כאלה? למה התפוח לא טעים? יש לי הרבה זמן במה, אבל אין לי מה להגיד. מה קורה למדריכים של היום? מדריכים. מעניין למה איילה צוחקת כל כך חזק. היא עברה את השעה שלה נראה לי. שמעתי שהסתלבטתם על הצחוק שלי. טסט ראשון! טסט ראשון! איך נגשים את האידיאלים שלנו? מה אני אעשה שנה הבאה? איך אני אעשה את החניכות שלי? מה יהיה עם הסניף שלנו? מה נעשה בחיים? איפה אני אהיה כמונארית? וואו, איזה ערכית, מדריכה למופת. ולכל מי שצופה בי עכשיו, אל תשכחו שיש לנו עוד לילה שלם של לילה לבן. אז תתחילו לנקות. טוב לילה! שלום וברכה, ניפרד בשמחה ממומי. מכל הידידים שהם כמו משפחה של מומי. מסניף